נמצאים בדרום תל אביב, באזור התעשייתי, בסטודיו של אמיר צוק, בסדנת מהפכים, סטיילינג אישי, בקורס סטיילינג פרו של מכללת שנקר. בואו נראה מה קורה בפנים. כל סטודנטית בכלל חברה, עם המכרה, שהיא רוצה להעביר אותה מהפך, לשנות לה את המראה, גם את הבגדים וגם את האיפור וגם את השיער, וללמד אותה איך באמת היא צריכה להיראות. אם אתם מסתכלים על שירי עכשיו ותבקרו בארון הבגדים שלה, תראו שכל המכנסיים הן שחורות, אולי ג'ינס אחד כחול בגזרה הזו, וכל החולצות הן שחורות או לבנות בגזרה הזו. האמת שקשה להודות, אבל זה נכון. כל החולצות שלי הם ככה וכל המכנסיים שלי הם ככה, ובמשרד של מתלבשים כמו אצלנו צריך איזושהי הופעה משודרגת יותר, ואני הלכתי על זה. הלכנו על שיער גלי, לכלכנו אותו קצת, נתנו לו מראה שהוא קצת רוקרי, מזכיר את נינה טייה בתקופתה עם השיער הארוך, לתת נפח מסביב לפנים, אני חושב שזה יעשה יופי בצילום. קו האיפור שבחרנו לשירלי, כמו שאתם יכולים לראות, הוא קצת מאושן, הוא מתכתב יחד עם השיער שהוא מראה טיפה רוקיסטי יותר, הוא מאוד מאוד מחמיא לה גם. יש לה כמה נכסים שכולנו היינו רוצות, פנים יפיפיות, רגליים ארוכות, שיר היא עורכת דין, ואנחנו נעשה ממנה פרקליטת אלה, נעלה אותה על עקבים. אנחנו נוסיף צבע לארון, ניצור מותן באמצעות הגזרה המתרחבת מעט של הסמלה. נוסיף לתיק אלגנט לצאת לדרך, והיא תהיה עוד יותר מושלמת פשוט. So please don't blame me, I cannot guarantee an enduring love. שירלי בוז'ו ביסתי. בחרתי לעשות לה מהפך כי אני חושבת שיש לה נתונים טבעיים מאוד טובים, ואני חושבת שהמראה הצמוד פחות מחמיא, ולפי דעתי קצת המראה הרחב יותר יעשה לטוב, והבאתי פה כמה הופעות. ג'יטס בויפרנד, שזה קצת יותר משוחרר, יותר מגניב, עם קבוצה שהיא מכופתרת, גם משוחררת. נעל, שהיא קלאסית, יפה, שפיטים. זוהד, לדוגמה, שמלה. שהיא צמודה וטיפה רחבה. קו נקי, קצת הצללות, עם איזושהי הרווקה קלה בשפתיים, לא מעבר לזה. שירלי הגיעה עם גווני אומברה בשיער, כדי להדגיש אותם החלקנו אותו עם קצת פן, נתנו לו קצת נפח, ובעצם המשכנו את הקו הנטורל שהסטייליסטית רצתה בו.